נכנסת, לאוטובוס נכנסת, לאוטובוס נכנסת, לאוטובוס נכנסת, לאוטובוס נכנסת, לאוטובוס נכנסת, גברת עם סלים. מה קרה? היא שואלת מה קרה, או אם גברת עם סלים לא קלים ולא קמים, תעשו מקום, תמשיכו. תראו איך היא תופסת את כל הספסלים, לאוטובוס נכנסת גברת עם סלים. תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד! סלים לחמניות! על ספסל אחר! סלים עקבניות! על ספסל אחד! סלים גרעינים! על ספסל אחר! סלים מלפפונים! מה קרה? אני שואלת מה קרה? זה היה במבצע! תמשיך. על ספסל אחד! סלים מרגרינה! על ספסל אחר! סלים חומוס טחינה! על ספסל אחד! סלים כל מיני! על ספסל אחר! סלים עיתוני... נשים! עיתוני נשים! את רואה שזה את? לאוטובוס נכנסת, גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. לאוטובוס נכנסת, גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. תעשי מקום! ילד! ילד! מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום מיד! הלו, גם הגברת צריכה ספסל אחד? לאוטובוס נכנסת, גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים.